טוב, בוקר טוב לכולם, שבוע טוב, אנחנו יוצאים לדרך. בוקר טוב, שבוע טוב. טוב, בוקר טוב נפתלי היקר. אנחנו יוצאים לדרך, שבוע טוב לכולם. כן, נראה לי שהכל בסדר. טוב, איזה דף אנחנו היום? דף ל"ח. דף ל"ח. אנחנו היום, בעזרת השם, בתקווה רבה, מסיימים את הפרק ומתחילים גם פרק חדש. נכון, הפרק הזה הוא יחסית היה קצר. לא יודע אם אתם שמים לב, בפרקים האלה, שימו לב, יש פרק שבועת העדות, יש אחרי זה שבועת הפיקדון, היום נראה עוד כל פרק פחות או יותר ככה מקדיש את מספר הדפים הנדרש לשבועה מסוג מסוים, זה מסודר, זה מאוד מאוד נחמד. ולכן רונן, מכיוון ששבועת הפיקדון יחסית זה קצר, אחרי שאנחנו מכירים את כל המושגים בפרקים הקודמים, זה נגמר צ'יק צ'אק. אז בואו נתחיל. אז יש לנו לסיים את הפרק ולהתחיל את הפרק הבא. דף ל"ח עמוד ראשון, 2-3 שורות מלמעלה. אז תזכורת קודם כל מה הולך להיות החלק הראשון של השיעור ברובו. ברובו הוא נושא אחד, פחות או יותר עם סטיות לכאן ולכאן, אבל יש לנו נושא אחד מרכזי ואני אסביר. אם אני נשבע לא ל... טוב, בוא נעשה את זה ישר עם הדוגמאות של הגמרא כדי שלא נתפרס יותר מזה. מגיע אליי שמשון, הוא בא אומר, יוני, איפה הרולקס שהפקדתי אצלך? שמשון, לא יודע מה אתה רוצה ממני, שום רולקס, שום נעליים, ואני נשבע לו. דרך אגב, לא תמיד אני ישר חייב להישבע, יש כללים, אבל בסדר, נניח שאני נשבע, אין רולקס, שום דבר. ומתברר כמובן, כמו שאתם מכירים אותי, לא פעם ראשונה, שאני שיקרתי. אז קראנו לזה שבועת הפיקדון, יש לזה כללים. כשאדם נשבע, לא תמיד יש קורבן. בשבועת הפיקדון יש קורבן. אז מה זה שבועת הפיקדון? יש טענה שאני חייב למישהו כסף. למה אני חייב לו? יכול להיות הרבה סיבות. הוא הפקיד אצלי רולקס, אני חייב לו הלוואה, השבת אבדה, מצאתי אבדה והוא יודע שאני מצאתי אותה ולא החזרתי לו. יכול להיות כל מיני דברים שאני חייב לו כסף, ובמילים בוא נעשה את זה יותר מסודר, יש אצלי כסף ששייך לו והוא תובע אותי, אני נשבע לשקר כמובן שאני לא חייב, מתברר שאני שקרן. איך מתברר? למדנו, בסוף אני מודה, יש עדים, לא משנה, מתברר שאני שקרן, שבועה, קורבן בכזה מצב. לזה קוראים שבועת הפיקדון. אדם שנשבע שבועת הפיקדון ומתברר שהוא שקרן, מביא קורבן. איזה קורבן? אשם. זה לא קורבן חטאת, שבועת הפיקדון זה קורבן אשם. זה למדנו, זו עובדה. על מה הולך להיות החלק הראשון של השיעור, החלק המרכזי? מה קורה כאשר באים אליי עם כמה טענות בבת אחת? בא אליי ראובן ואומר לי, יוני, אתה גם חייב לי פיקדון שהפקדתי אצלך. זאת אומרת, איפה הרולקס? הוא שואל אותי. גם, אל תשכח, אתה גם חייב לי 5,000 שקל, זוכר? גם, שמעתי אתמול שבבית כנסת מצאת את הפלאפון שלי, תחזיר. קיצור, הוא טוען כמה טענות, ואני בא ונשבע לו, לשקר כמובן, אדוני, תסתליק, תלך מפה, לא מכיר אותך, שלום שלום ואל תבוא לי בחלום. נשבעתי שבועה אחת, אבל על 3 טענות שונות. כמה קורבנות אני אביא? גם קורבן אחד. למה? כי בסוף האיסור היה אחד. האיסור גלום בתוכו הרבה. גם פיקדון, גם אבדה, גם חוב, לא משנה מה, אבל בסוף השבועה היא אחת. לעומת זאת, אם אני נשבע לו בנפרד, אני בא ואומר, אני נשבע לך שאני לא חייב לך פיקדון. אני נשבע לך שאני לא חייב לך אבדה. אני נשבע לך שאני, כלומר הזכרתי את המילה שבועה בצורה פרטנית על כל דבר, אני אביא קורבן על כל שבועה ושבועה. זאת אומרת, כמות הקורבנות שאני מביא זה לפי כמות השבועות שנשבעתי, זו הנוסחה. אז הנוסחה היא מאוד פשוטה, ולמרות שהיא מאוד פשוטה, יש לנו פה היום בעזרת השם 3 או 4 שיטות בתנאים. עוד פעם, אז מה הסיפור? הסיפור הוא, משה, ראובן תובע אותי, אני נשבע לו לשקר, אני לא חייב לך, לפי כמות השבועות כך כמות הקורבנות. ראובן, נשבע לך שאני לא חייב לך כלום, מביא קורבן אחד. ראובן, אני נשבע לך שאני לא חייב לך פיקדון, נשבע לך שלא חייב לך אבדה, נשבע לך שלא חייב לך הלוואה וכולי, אני מביא לפי כמות השבועות. יש מקרים שלא כל כך ברור מה, האם השבועה היא שבועה אחת גדולה או הרבה שבועות קטנות. דוגמה, ראובן תובע אותי שאני חייב לו פיקדון, אבדה, חוב וכולי, נשבע לך, שימו לב, אמרתי את המילה נשבע פעם אחת,
אני לא חייב לך פיקדון והלוואה ואבדה. את המילה שבועה הזכרתי פעם אחת, אבל לא אמרתי אני לא חייב לך כלום, אני לא חייב לך את זה ואת זה ואת זה. האם אני אגדיר את זה כשלוש שבועות נפרדות? כן או לא? לא יודע. והאם זה משנה אם אמרתי את וו החיבור? אני נשבע לך שלא חייב לך פיקדון, הלוואה, אבדה, או פיקדון והלוואה ואבדה. וו החיבור היא משפיעה פה? היא הופכת את זה לשבועות נפרדות, או הפוך, היא מחברת? כל זה ועוד יהיה בחלק הראשון של השיעור. אז עוד פעם, החלק הראשון של השיעור הוא קל, אבל עלול לבלבל מי שלא מקשיב טוב, כי בעצם הנקודה פה, מה הופך את הדיבור שלי לשבועה אחת, או לחליפין למספר שבועות נפרדות. אז בואו נתחיל, נראה כמובן מחלוקות בזה, יש מחלוקות על המחלוקות, כיף לנו להתבלבל יחד, אז בואו נעשה את זה. דף ל"ח עמוד ראשון, 3 שורות מלמעלה, תנו רבנן. סליחה, כן, מיכאל. כן, האם הוא מוכרח, האם מוכרח הוא, כי אם הוא פשוט יכול פשוט להגיד ששלו, הוא לא שמע שום דבר, אין שאלה לו... מצוינת, אז הזכרתי מקודם בקצרה, לא כל פעם שמישהו תובע אותי, ישר אני חייב לבוא ולהישבע לו. לפעמים אני יכול להגיד לו, אדוני, מי אתה? יבוא למישהו ברחוב, לא מכיר, לא ראיתי, לא צריך ישר להישבע לו, אתה צודק. אנחנו לא דיברנו על זה כל כך, אבל פה מדובר על מקרה שכן נשבעתי לו. למה? או מבחירה שלי, או כי הייתי צריך. למה הייתי צריך? למשל, רק אני אגיד את זה ממש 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 בקצרה. למשל, מה? זה דוגמה יפה, גלגול שבועה, אגיד דוגמה, זה כבר למתקדמים. הוא יכול רגע, להגיד שהוא בכלל לא שמע. שאלת, מיכאל, דוגמה בסיסית. הוא כן. אומר, הפקדתי אצלך רולק, אני אומר לו, נכון, אבל זה נגנב. ואני צריך להישבע לשומר חינם שזה נגנב. כלומר, שם אני כן חייב שבועה. לא תמיד אני יכול להגיד, אני לא, במקרים שאני מודה על דברים מסוימים, אני כן חייב שבועה, אבל לזה לא נכנסנו בכלל. זו הערה טובה מאוד, אבל זה לא הזמן כרגע. תנו רבנן, כלל אינו חייב אלא אחת. פירת חייב על כל אחת ואחת, דברי רבי מאיר. טוב, רבי מאיר, זה לא חוכמה. זה אתה אומר משפט ואתה לא מפרט, אתה רק בא ואומר, אם אדם אמר, אבי, אתה טענת שאני חייב לך גם פיקדון, גם הלוואה, גם רולקס, גם נעליים, גם פלאפון, וואי, גם 5,000 שקל שהלווית לי, אתה טוען הרבה דברים, אבי. אם אני נשבע לך בכלל, פעם אחת, נשבע לך שלא חייב לך כלום, ובסוף התברר שאני חייב לו גם וגם וגם וגם, אבל השבועה היא הייתה אחת, קורבן אחד. אם פירטתי, אומר רבי מאיר, אני חייב על כל אחת ואחת. רבי מאיר, מה זה פירטתי? תפרט, רבי מאיר, מה זה פירטתי? אז הוא עוד לא מסביר. רבי יהודה אומר, שימו לב למשפט, שבועה לא לך, לא להתרגש, אני צועק, ולא לך, יש פה את וו החיבור, שלמה שמה, לא להיבהל, כן? ולא לך, חייב על כל אחת ואחת. אז מה אומר רבי יהודה? מה הופך את זה לשבועות נפרדות? הוו. הוו הזאת, אומר רבי יהודה, זאת אומרת, לפי רבי יהודה, בואו רק נסכם כי זה חשוב, אם אני בא ואומר, אבי, נשבע לך שאני לא חייב לך כלום, אני מביא קורבן אחד, אבל אני נשבע לך שאני לא חייב לך פיקדון, הלוואה, לא אמרתי וו החיבור, רולקס, אופניים, לא אמרתי את הוו, זה הכל נחשב שבועה אחת, ואני אהיה חייב רק אחת. ככה משמע מרבי יהודה, לא נראה. רבי אליעזר, הוא בא ואומר, לא לך ולא לך ולא לך שבועה, אם הוספתי את המילה שבועה בסוף, חייב על כל אחת ואחת. אז אם אמרתי את המילה נשבע לך ונותן רשימה של דברים, זה הכל חיוב אחד. אם סיימתי במילה שבועה גם כן, זה אומר שאני התכוונתי להישבע על כל אחד מהפרטים בנפרד, ואני חייב, על זה לא נדבר בכלל. רבי שמעון אומר, גם על זה לא נדבר, עד שיאמר שבועה לכל אחת ואחת. לפי רבי שמעון, כדי להתחייב קורבן צריך להגיד את המילה שבועה. אז אם אני אומר, אני נשבע לך שאני לא חייב לך X, Y, Z זה עדיין שבועה אחת. מתי משה אני חייב הרבה קורבנות? מתי אני חייב הרבה קורבנות? נשבע לך שאני לא חייב לך פיקדון, נשבע לך שאני לא חייב הלוואה, נשבע לך. רק אם הזכרתי את המילה שבועה, זה מחייב אותי עוד קורבן. על כל פעם שאני אומר את המילה שבועה, זה מחייב אותי קורבן. לא הוו ולא ולא שום דבר אחר, רק המילה שבועה. בסדר. אני נדבר גם על זה. לכם. הערה טובה. מאוד. נדבר על זה עוד מעט. אומרת הגמרא, אנחנו הולכים לדבר רוב השיעור, או החלק הזה של השיעור, כלומר עד סוף הפרק, רק על שתי השיטות הראשונות. רבי מאיר מול רבי יהודה. יש מחלוקת המוראים, מה המחלוקת שלהם? ואני אסביר. רבי מאיר, כמו ששמתם לב מקודם, הוא לא מפרט. הוא בא ואומר,
ככה, אם אני כולל, אז אני חייב קורבן אחד, אם אני מפרט, אני חייב כמספר אבל מה זה כולל ומה זה מפרט? רבי מאיר לא אמר. הוא לא אמר. רבי יהודה כן אמר, הוא אמר, אם אני אומר את וו החיבור, ו, ו, ואני חייב כפי מספר הדברים שאמרתי. אבל רבי מאיר לא מסביר. התפקיד שלנו, של המוראים עכשיו, שתי שיטות, לראות מה סובר רבי מאיר, לא, בתוך רבי מאיר ורבי יהודה, אבי, יש מחלוקת מה סובר רבי מאיר, מה סובר רבי יהודה. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה, אמר שמואל. כללו של רבי מאיר, זה פרטו של רבי יהודה. וכללו של רבי יהודה, סליחה, זה פרטו של רבי מאיר. ואני אסביר. הגמרא באה וטוענת, רבי מאיר ורבי יהודה הם דעה הופכית בדיוק. מה הכוונה? לפי דעת, סליחה, לפי דעת שמואל, הכוונה היא מאוד פשוטה. נתחיל מרבי יהודה, כי הוא כתוב יותר מפורש. אבי תובע אותי שאני חייב לו פיקדון, והלוואה, ואבדה, ומלא דברים אתה תובע אותי. אפילו אתה תובע אותי הרבה פיקדונות, אתה תובע אותי שאתה הפקדת את זה גם שעון, וגם פלאפון, גם לימון, לא יודע אבי, מה הפקדת אצלי עוד? הרבה דברים הוא טוען. רבי יהודה בא ואומר, הנוסחה היא פשוטה. כל פעם שאתה מזכיר וו החיבור, זה נחשב עוד שבוע. בלי וו החיבור זה הכל שבועה אחת. אז אם אני אומר, אבי נשבע לך שאני לא חייב לך פלאפון, מלפפון, מלון, בלי ו, עגבנייה, לא הזכרת את המילה ו, זה הכל שבועה אחת. אבל אם אני אומר פלאפון ולימון ומלון ועגבנייה וסברס, זה כמספר הוויים האלה. זאת אומרת, אני חייב קורבנות כמספר השבועות. רבי מאיר בדיוק הפוך. רבי מאיר אומר, וו החיבור, וו היווה לחבר. ולכן הוו היא כלל בדיוק. אבל אם לא אמרתי וו, אמרתי אבי, פלאפון, לימון, עגבנייה, זה פרט לפי רבי מאיר. כלומר, לפי רבי מאיר, הוו היא מאגדת, ולפי רבי יהודה, הוו היא מפלגת. ככה טוען, מי זה היה? כך אומר שמואל. חולק רבי יוחנן ואומר, לא, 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 לא. כלומר, רבי מאיר ורבי יהודה לא ממש הופכים, חולקים רק בנקודה אחת. הכל מודים, אין מחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה, ב-ו, עם וו החיבור לך, לא לך שהוא פרט. לא נחלקו לה בלא לך בלי וו, שרבי מאיר אומר פרט ורבי יהודה אומר כלל. איזה הוא כלל של רבי מאיר? שבועה שאין לכם בידי. אז לפי דעת רבי יוחנן, הוא קצת מרכך את המחלוקת, הוא בא ואומר, אם יש וו החיבור, זה מחבר. עוד פעם, איך קוראים לוו? וו החיבור. אז אני אומר, נשבע לך אבי, שאני לא חייב לך פלאפון ואופניים ועגבנייה וסברס, זה שבועה אחת, אין מחלוקת בזה. אם אני אומר בלי וו, פה יש מחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה. כלומר, לפי דעת רבי מאיר, אם אני אומר בלי וו, זה פרטים. אם אני אומר עם וו, אם אני אומר, סליחה, בלי וו, זה גם כן כלל. לפי רבי מאיר זה לחלק, לפי רבי יהודה, ואז לפי רבי מאיר מה יהיה בעצם עוד דוגמה לכלל? שאני אומר שבועה שאני לא חייב לך שום דבר. זה לפי כולם זה כלל, על זה אין מה לדבר, וגם עם וו החיבור. ומה שהגמרא צריכה להסביר, וזה החלק אולי טיפה מבלבל בשיעור, למה? כלומר, יש לנו את רבי מאיר ואת רבי יהודה. יש את שמואל שמסביר אותם באופן מסוים, את רבי יוחנן, ואני אחזור תוך כדי הדברים באופן אחר. מאיפה כל אחד לקח את זה? אני רוצה להזכיר, כשאני קראתי את הברייתא, רבי מאיר לא אמר כלום. הוא אמר, כשיש כלל יש שבועה אחת, יש קורבן אחד. כשיש פרטים, אז יש כמספר הפרטים. הוא לא אמר וו החיבור, לא וו החיבור. הוא לא אמר כלום. אנחנו הבאנו מחלוקת מה הוא סובר. מאיפה לקחנו את זה? אומרת הגמרא, במייקרא מפליג. מי? האמוראים, שמואל ורבי יוחנן. שמואל דייק מברייתא, ואני אסביר, רבי יוחנן דייק ממתניתין. מוריי ורבותיי, למי שלא זוכר, הנושא הזה התחיל בעצם, כן, במשנה. כבר במשנה רבי מאיר אמר את מה שהוא אמר, ובברייתא שקראתי עכשיו, תנו רבנן, ככה התחלנו את השיעור, רבי מאיר אמר מה שהוא אמר. צריך לקרוא, אומרת הגמרא, איפה הדגש? איפה העיקר? אנחנו נראה את זה מיד. אומרת הגמרא, מדקאמר רבי יהודה, אומר שמואל דייק מברייתא, אצלנו בברייתא, אני רוצה להסביר משהו. כשאני עכשיו מתווכח עם מישהו, רונן, יש לנו ויכוח. הוויכוח שלנו, אני בא ואומר כמה דברים. אני בא ואומר, רונן, בשבת אסור לעשות ככה, בהלכות בשר וחלב אסור ככה, ובהלכות נידה אסור ככה. ורונן, אתה עונה לי רק על משהו אחד. מה אני מבין? שבשאר הדברים, מה?
אתה כנראה לא חולק. זאת אומרת, זה הלוגיקה. אם אני אומר רשימה של דברים, ואתה בא ועונה על מה, כנראה שבמה שענית אתה חולק, שאר הדברים לא. למה זה חשוב? אומרת הגמרא, רבי יהודה, שימו לב, אני לא יודע מה אמר רבי מאיר. רבי מאיר אומר, כשיש כלל, קורבן אחד. פרטים, קורבנות כמספר הפרטים. הוא לא אמר מה זה כלל, מה זה פרט. אבל מה אומר לו רבי יהודה? רבי יהודה אומר, תקשיב, שבועה לא לך ולא לך ולא לך חייב על כל אחת ואחת. כלומר, אני אומר, בזה אני חולק עליך. כלומר, סימן של המקרה הזה של וו החיבור, מה אומר רבי מאיר? שיש רק קורבן אחד. כלומר, אני איתך מיד משה, אני מבין מרבי יהודה מה אמר רבי מאיר. כי רבי מאיר אני לא יודע מה הוא אמר, הוא לא פירט. כשרבי יהודה אומר, תקשיב אדוני, ו, אני מבין שזה נחשב פרטים, אני מבין שרבי מאיר אמר שזה כלל. אני מיד איתך משה, אנחנו רוצה לסיים את המשפט הזה. ומדכאמר רבי יהודה ולא לך פרט ההווה, מכלל שהוא שמע דשמעי לרבי מאיר דאמר כלל ההווה, ואמר לרבי יהודה פרט ההווה. רבי יוחנן, אני מיד איתך משה, רק מסיים ממש את הקטע הזה, זה ממש קצר. רבי יוחנן לא מסכים עם זה, הוא אומר תרוויו לרבי מאיר פרט ההווה. כלומר, בזה אין ויכוח. נכון, בדיוק. ואמר לרבי יהודה ולא לך מודין עליך, בלא לך פלגינה. הוא לוקח את זה כלוגיקה אחרת. כשאני אומר לרונן, רונן תקשיב, הלכות שבת, בזה חייב, בהלכות אמרתי מקודם, לא זוכר, יום טוב, שבת, בשר וחלב, נידה. רונן בא ואומר לי, תקשיב, בשבת אני מודה לך. כלומר, לא תמיד אתה עונה לי במה שאתה חולק עליי. לפעמים הפוך, אתה עונה לי במה שאתה מודה לי. ומבינים מזה, טוען, מי זה היה שמה? רבי יוחנן, כשרבי יהודה אומר ולא לך, ולא לך, כאילו הוא עונה את זה לרבי מאיר, הוא עונה לרבי מאיר את מה שהוא מסכים איתו. כלומר, בוולא לך, ולא לך, ולא לך, שאתה טוען שזה פרטים, אני איתך. הוו הזאת היא באה לחלק. אני חולק עליך בדברים האחרים, כשלא היה את וו החיבור. אבל אומרת הגמרא, בדרך כלל זה לא הדרך. שמואל עד דאודי לפלוג לפלוג. יותר הגיוני שהוא יענה לו במה הוא חולק עליו, לא במה הוא מודה לו. זו השיטה הראשונה. שאלות בקצרה, משה מתחיל, ואז מיד נמשיך הלאה. אז אתמול משה בא ואומר, בדף בשבת למדנו אולי מה המקור לדברים, לאו דווקא בדיוק לזה, לא בדיוק לזה. המקור, שים לב, יש תמיד שלומדים סוגיה, יש שני נושאים. יש קודם כל מה אומרים התנאים, ויש אחד מה המקור שלהם. אם ראית אתמול, שלשום, לא משנה מה, כלל, פרט, כלל, זה מקורות, נכון? אבל קודם כל, צריך להתחיל מהקודם כל, מה הם אומרים, מה המחלוקת? אני לא יודע, כי רבי מאיר לא אומר מה הוא אומר. הוא רק אומר, תשמע, אם אתה אומר משהו אחד ארוך, כלומר, לא משהו אחד, אם אתה אומר שבועה כללית, אתה חייב קורבן אחד. אם אתה אומר פרטים, אתה חייב כמספר הפרטים. מה זה כלל, מה זה פרט? לא כלל ופרט של הפסוקים. כן? מה זה נקרא לכלול ומה זה נקרא לפרט, מה זה נקרא לחלק את השבועות. אז אם אתה זוכר שאתמול היה מקורות, זה משהו אחר. אנחנו שואלים כרגע מה הדעות. אני חושב שלא על זה יום מקורות, אבל זה לא משנה כרגע. זה על משהו. היה למישהו עוד שאלה בקצרה לפני שממשיכים לשאלה. אבי? מה זה בתשובה? כן, כן, זה בתשובה, הכל זה בתשובה. אתה תובע אותי ושאלה מה אני עונה לך, זה גם היום. נכון, אז גם היום זה ככה, הכל תלוי מה אני עונה לך, לא מה אתה תבעת אותי. אם אתה תובע אותי כמה פרטים ואני עונה לך, אני לא חייב לך כלום, חייב קורבן אחד. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לעומת זאת מוריי ורבותיי, כפי שאמרנו, רבי יוחנן מסביר את מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה קצת אחרת. הוא אומר, יש לנו פה ברייתא שאיתה התחלנו את השיעור, אבל עם כל הכבוד לברייתא, יש גם משנה. מי שזוכר את המחלוקת הזאת כבר מסוף שבוע שעבר, זה התחיל מהמשנה. ומה כתוב במשנה? רבי יוחנן דייק ממתניתין. בדכאמר רבי מאיר במשנה, שבועה שאין לכם בידי כלל ההווה, מכלל ולא לך פרטה. וכשרבי מאיר רצה להסביר, מוריי ורבותיי, מה זה כלל? מה זה אומר שכלל? אבי תובע אותי על מלפפון, מלון, פיקדון, הלוואה ואופניים. אומר רבי מאיר, אתה יודע מתי אני חייב רק קורבן אחד? כשאני עונה לו שבועה שאין לך בידי כלום. מה משמע? שאם אני כן מפרט, לא משנה עם וו החיבור, בלי וו החיבור, אם אני מפרט, אז מה הדין? אם אני כופר בכל אבל בצורה כללית, אז אני חייב קורבן אחד. משמע מרבי מאיר שאם התחלתי להיכנס לפרטים, כלומר אבי אני לא חייב לך מלון ומופניים ועגבנייה שרי ואפר שזיף, אני מתחיל לפרט עם וו בלי וו, זה כבר לא משנה. כשפירטתי אני חייב על כל פרט ופרט. כי אם רבי מאיר רוצה ללמד אותי מה זה דבר כללי,
אז הוא צריך להגיד. וכשהוא אמר מה זה דבר כללי, מה הוא אמר? אבי, אני לא חייב לך כלום. משמע שכשהתחלתי לפרט, זה כבר לא כלל, זה כבר פרטים. אומרת הגמרא, נכון. אומרת הגמרא, דיסל כדעתך, אתה צודק, זו הבנה ראשונה. אתה יודע למה זו הבנה ראשונה? כי התחלנו את זה מהמשנה, וזו המשנה. דיסל כדעתך ולא לך כללה, ועדמה שמלן שבועה שאין לכם בידי, נשמעינן שבועה לא לך ולא לך ולא לך. כל שכן שבועה שאין לכם בידי. כלומר, אם רבי מאיר טוען שגם כשאני מפרט עדיין יש רק קורבן אחד, אז שרבי מאיר יגיד את זה. שמואל אמר, לא, כל אומר ולא לך, כאומר שבועה שלך בידידם, זה אותו דבר. וו החיבור זה מחבר. אין הבדל אם אני אומר אבי אני לא חייב לך כלום, אני אומר אבי אני לא חייב לך את זה ואת זה ואת זה ואת זה. זה הכל מה? כלל אחד גדול. אז הגמרא עכשיו מנסה להוכיח את זה מלשונות במשנה. אז בואו נתחיל. תנן, זה ציטוט מהמשנה שלנו. המשנה זה היה בסוף השבוע שעבר. כתוב במשנה לא לך, שימו לב שימו לב שימו לב, ולא לך ולא לך עם וו החיבור. שם כתוב חייב על כל אחת ואחת. במשנה לא כתוב מי אמר את זה. משה אתה יודע, כשיש משנה סתם משנה ולא כתוב מי אמר את זה, אז מי זה? רבי מאיר. כלומר, סתם משנה היא רבי מאיר, ובמשנה כשרוצים להביא דוגמה, מה הכוונה היא? פרטים, חייב על כל אחת ואחת, אומרת למשל, לא לך ולא לך ולא לך. לא, לא, שלושה אנשים שונים נראה עוד רגע. לא, נראה שאין הבדל. לא, לא, אתה צודק. אתה צודק. מדובר שאמרתי לשלושה אנשים שונים, אבל הגמרא אומרת שזה לא משנה. אנחנו נראה את זה עוד רגע. אתה הערת זה, מי אמר מקודם שיש הבדל אם אני עונה לכמה אנשים או לאדם אחד הרבה פרטים? נראה שבדיוק אין הבדל. על זה אנחנו נדבר עוד שנייה. אבל קודם כל, מה רואים במשנה? זה הערה טובה. אבל מה אנחנו רואים במשנה? רואים במשנה שלא כתוב מי אמר את המשנה, אז זה רבי מאיר. וכתוב במשנה שאם שלושה אנשים תובעים אותי, ואני אומר, אני לא חייב, אני יכול לענות להם, לא חייב לכם. לא, לא, זה לא מה שעניתי. לא חייב לא לך, ולא לך, ולא לך. ובאמת כמה קורבנות אני אביא? שלושה? כלומר, כשאני מפרט, זה הופך את זה לשלושה. אבל זה שונה כשאתה אומר שלושה אנשים שונים. הגמרא טוענת שזה לא משנה אם בן אדם אחד תובע אותי על כמה פרטים, או שלושה אנשים תובעים אותו. זה כתוב במשנה. אין מה לעשות. אפשר להגיד בסברה לא, אבל אנחנו כרגע לא... אפשר להתווכח, אנחנו כרגע לא מנסים להגיד סברות מעצמנו, מנסים להבין מה אמר רבי מאיר. וזה מה שאמר רבי מאיר. על זה אין ויכוח. כתוב במשנה. אז הוא אומר, אתה צריך לגרוס באמת במשנה, לא לך, בלי וו. וכשזה בלי וו, כמו שאמרנו מקודם, זה באמת... שתגרוף. שאלה מצוינת שהגמרא עוד רגע תשאל אותה. לא לך, לא בלי עבר. אז שאלה מצוינת. כדי לשייך את זה לרבי מאיר שיהיה פרט. זה נכון, אז זה עובד ככה. אני אסביר משהו. המשניות, לא לשכוח, הם במשך מאות שנים, עד שהגיע הרבי, הם נאמרו בעל פה. במשניות, בוודאי בברייתות, אבל גם במשניות היו לפעמים טעויות, בוודאי טעות של וו. הרבה פעמים, זה לא הפעם הראשונה, שכשיש איזושהי בעיה, אומרת הגמרא תעני, כלומר תגרוס, והגמרא משנה את הגרסה. זה קורה. הרבה פעמים זה גם קורה, כי לגמרא היו שתי גרסאות, והיא פשוט אמרה זו הגרסה הנכונה. עד היום יש לנו כל מיני גרסאות במשניות. זה תקין. מה הבעיה? שלשנות את המשנה פעם אחת, נו. הבעיה שאחר הגמרא תביא עוד חלק מהמשנה, זאת אומרת, גם את זה צריך לשנות. עוד חלק מהמשנה, גם את זה. כשמתחילים לשנות הרבה דברים, צריך לחשוב שאולי לא המשנה היא בעייתית, אלא אנחנו הבעייתיים. וזה מה שמיד הגמרא תגיד. תשמע, תן לי פיקדון ותשומת יד, וגזל ואבדה, עוד פעם, וו החיבור, הפעם משה, אבי, בן אדם אחד, תובע אותי כמה פרטים, ואנחנו אמרנו שזה מוגדר כשבועות נפרדות, ויש קורבנות. או גם פה עונה הגמרא, תני תגרוס תשומת יד גזל אבדה בלי וו החיבור. פעם שנייה, כדי להסביר את רבי מאיר, כמו שרצינו להגיד, שרבי מאיר טוען שכשיש וו זה שבועה אחת, היינו פעם שנייה כבר שינינו את המשנה. את זה עוד הגמרא מצליחה לבלוע. פעם שלישית זה כבר מכעיס את הגמרא. תשמע, תן לי חיטין ושעורים וכוסמין, והזכרנו במשנה שהוא חייב שלושה קורבנות. פעם שלישית אומרת הגמרא, טעות במשנה. תני שעורים כוסמים בלי וו. אומרת הגמרא, יש גבול. פעם אחת שינית את המשנה, קורה. פעם שנייה, קורה פחות אבל קורה. פעם שלישית, והי תנא כל אחי שביש תני ואזיל, כל כך הרבה שיבושים במשנה אחת, מריח לא טוב.
כנראה שאנחנו טועים, כלומר המשנה היא מדויקת. אני רוצה עוד פעם לחזור כי זה מבלבל. מה זה אומר המשנה היא מדויקת? שדת רבי מאיר, כי סתם משנה זה רבי מאיר, דת רבי מאיר שכשיש וו החיבור זה לא שבועה אחת אלא זה הרבה שבועות קטנות. אבל מקודם ראינו שזה מחלוקת המוראים מה דת רבי מאיר. כאן לכאורה רואים במשנה, עוד פעם, במשנה לא כתוב שזו דת רבי מאיר, אבל לא כתוב מי אמר את זה. כשלא כתוב מי אומר משנה, בדרך כלל מי זה? רבי מאיר. אז אם סתם משנה היא רבי מאיר, ובמשנה 3 פעמים ראינו שכשיש וו החיבור היא לא מחברת, היא מפרידה, כלומר, אם אני אומר אבי, אני לא חייב לך לא את זה, ולא את זה, ולא את זה, או אני לא חייב לך, ולא לך, ולא לך, לא משנה, כשאני אומר את וו החיבור, זה הופך את זה לשבועה בפני עצמה. אומרת הגמרא, אם כך, רואים שרבי מאיר די סליחה, וו החיבור פה היא מחלקת. אני מיד איתך רפאל, רק שנייה. אומרת הגמרא, כנראה שהמשנה שלנו היא לא דת רבי מאיר. הופה, לפעמים סתם משנה זה לא רבי מאיר, אלא מי? מי שסידר את אחרים. המשנה. רק שנייה רפאל, מי סידר את המשניות? רבי. אם נמצא במקום אחר שדעת רבי באמת שאין הבדל עם וו החיבור או בלי וו החיבור, אנחנו תמיד מגדירים את זה כמשהו נפרד, שיחקנו אותה מה שנקרא, מצוין. רק צריכים למצוא מקרה כזה, מצאנו. אלא מאני רבי דאמר, עוד מעט נראה איפה הוא אמר את זה, לא להיבהל, לא שנה כזית כזית ולא שנה כזית ועם וו החיבור כזית פרט אבי. כלומר דעת רבי נראה עוד רגע איפה, אבל רבי בא וטען שאין הבדל עם וו החיבור בלי וו החיבור. כשאני מפרט מתייחסים לזה כפרטים. אנחנו עוד רגע נסביר איפה אמר את זה רבי. אני אקשיב למה שאומר רפאל לרגע בזריזות מאוד רפאל. לא, טוב, אז אתה ענית על השאלה הראשונה. השאלה השנייה, אם יש כמה פרטים ומי שנתבע מודה אחר כך רק על, לא על כל הפרטים, אלא על החלק מהם. אומר רפאל, מה קורה אם אני אתרגם את השאלה של רפאל? אם אני מודה במקצת, מישהו תובע אותי כמה פרטים, אני מודה רק על חלק. רפאל היקר, בעזרת השם אנחנו נראה, זה הפרק הבא, כל הכבוד, יפה מאוד. אתה מבין גם עכשיו למה הפרק הבא הוא מיד בא אחרי המשנה הזאת. כי גם הגמרא חשבה על השאלה שלך, המשנה במקרה הזה. נראה את זה עוד מעט, כן, נורא. אז זה בדיוק, כשיש לי סתם משנה, הדיון של שמואל ורבי יוחנן היא מה דת רבי מאיר, ובהתאם לזה מה דת רבי יהודה, כי הם חולקים. עכשיו, עם רבי יהודה קשה לי לדעת מה דעתו, כי המשנה שלנו היא סתם משנה. סתם משנה זה בדרך כלל רבי מאיר. יותר קל לי להתעמת מה סובר רבי מאיר, אוטומטית אני גם יודע מה סובר רבי יהודה, כי זה משפיע, כי רבי יהודה חולק על רבי מאיר, נכון? אבל קודם כל ראינו שבמשנה, מי שאמר את המשנה, שהגמרא חשבה שזה רבי מאיר, זה לא, אבל הגמרא חשבה שזה רבי מאיר, הוא סובר שכשאומרים את הוו הזאת, היא באה לחלק ולא לחבר. כלומר, אני אהיה חייב הרבה קורבנות ולא קורבן אחד. אבל הגמרא חוזרת בה ואומרת, הסתם משנה שלנו זו דעת רבי ולא רבי מאיר. מוריי ורבותיי, איפה אמר... נכון. אבל איפה אמר את זה רבי? מה הוא אמר? אז אני אגיד ממש בקצרה. בעזרת השם, לא להיבהל, אנחנו הולכים לקראת חודש אלול, אנחנו נתחיל את מסכת זבחים. מי שזוכר, מסכת זבחים, השליש הראשון פחות או יותר של המסכת, עם הרבה דברים אחרים גם, אנחנו נעסוק בנושא שנקרא פיגול. לא להיבהל עכשיו, אנחנו עוד לא שם. אבל מה זה פיגול בקצרה? אני לצורך השיעור כרגע כהן, ואני שוחט קורבן, ואני, שימו לב, חושב בזמן שחיטת הקורבן, לא דווקא שחיטה, אבל בזמן, נניח השחיטה של הקורבן, על מה אני חושב אבי? על מחשבת פיגול. מה זה פיגול מזכיר לי משה? אז ככה, זה חשוב מה שאני הולך להגיד. לא להיבהל עוד פעם, כי זה קורבנות, אז אני לא רוצה שאנשים אחר ייכנסו לפרטים. אני אגיד את זה מאוד בקצרה. קורבן שאני, זה חשוב, קורבן שאני חשבתי משה, בזמן השחיטה, חשבתי לאכול אותו חוץ למקומו. נניח שהקורבן צריך לאכול אותו בתוך גבולות בית המקדש, או ירושלים, וחשבתי לאכול אותו בראשון לציון. לא קוראים לזה פיגול, לזה קוראים פסול. חוץ למקומו זה פסול. מה זה אומר פסול? שמי שיאכל את הקורבן הזה, נו, גם מי שיאכל אותו בירושלים, בבית המקדש. בגלל שכששחטו את הקורבן, חשבו לאכול אותו בחוץ, הקורבן הזה כבר פסול, גם לאכול אותו במקום הנכון כבר אסור, אבל זה לא כרת. לעומת זאת,
אם אני חושב לאכול את הקורבן חוץ לזמנו, צריך לאכול קורבן תוך יום ולילה, 2 ימים ולילה, תלוי איזה קורבן. ואני מתכנן, וואי וואי וואי, אני הולך עוד שבוע לאכול את זה, איזה סטייק אני אעשה מזה. גם אם אני בסוף אוכל אותו בזמן הנכון, אבל חשבתי לאכול אותו לא בזמן הנכון, לזה קוראים פיגול. שם מישהו יאכל אותו בזמן, אבל הוא יאכל אותה קורבן שחשבו לאכול אותו לא בזמן, לזה כבר מה יש? יש כבר כרת. עוד פעם אבי, אם הוא חושב לאכול חוץ למקומו, זה לא כרת, זה לא פיגול, זה רק אסור. איסור, דאורייתא. פיגול זה רק חוץ לזמנו. מה הדין? מה הדין? אם אני חושב, קודם כל לאכול את אני הכהן, אני חשבתי לאכול אותו חוץ למקומו. וואי, בראשון יש לי שם איזה, שם בנמל משהו, אני הולך לאכול אותו שם, חבל על הזמן. הקורבן כבר נפסל. אם עכשיו אני אחשוב לאכול אותו גם חוץ לזמנו, אין כבר, זה כבר לא חל. זהו, הקורבן הזה הוא כבר פסול. מה זה אומר? שאם אני אוכל אותו, לא יהיה לי כרת. למה? כי הכרת לא חל. הכרת צריך שיהיה, כלומר, אחרי שהקורבן נפסל, אי אפשר לפסול אותו עוד פעם, הוא כבר פסול. זה חשוב, אז הסדר חשוב. בא הרבי ואומר, אני כהן מבולבל, אני חושב 2 דברים, בבת אחת. אני חושב, הכל במחשבה, הכל בראש. אני חושב לאכול כזית ממנו חוץ למקומו, כזית חוץ לזמנו. מה הדין? אם אני מגדיר את זה כמחשבה אחת ביחד, אז אין פה פיגול. זה אסור, אבל זה לא כרת. כדי שיהיה פיגול, צריך שתהיה המחשבה הראשונה לאכול חוץ לזמנו. אומר רבי, לא משנה אם חשבת את זה עם וו החיבור, תראו הכל בראש, או בלי וו החיבור, אתה מגדיר את זה כמחשבות נפרדות. טוענת הגמרא, הרבי הזה שטוען שהוו או אם או בלי וו, אני מגדיר את זה כמחשבות נפרדות, זה אותו רבי של המשנה שלנו. אמנם שמה זה על קורבנות, אבל השאלה היא לא שאלה של קורבן או לא קורבן, היא שאלה בעברית, באבשלום קורית מה שנקרא. האם כשאני עונה לך ואני לא חייב לך את זה ואת זה ואת זה, או עם וו או בלי וו, האם זה נכתב 4 תשובות נפרדות או תשובה אחת גדולה? האם כשאני חושב כזית, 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 חוץ למקומו, חוץ לזמנו, חוץ לזמנו, חוץ למקומו, לא משנה. האם זה מחשבות נפרדות או מחשבה אחת? אומר רבי, זה לא משנה. עם וו בלי וו זה מחשבות נפרדות. כמו המשנה שלנו. עוד שנייה שאלות, רק אסיים את זה, את הקטע הזה. תשמע מדידי, מרבי מאיר עצמו. רבי מאיר אומר, אפילו חיטה ושעורה וכוסמת חייב על כל אחת ואחת. אבל אמרנו שלפי רבי מאיר, וו החיבור היא לא, לפי רבי מאיר, לא רבי. וו החיבור היא לא מחלקת, היא מחברת. אז אומרת הגמרא, טוב, פה זה כבר פעם אחת לשנות גרסה, זה תקין. תני חיטה, שעורה וכוסמת. מה אפילו, מה מיוחד בחיטים, בדוגמה הזאת של המשנה? אני רוצה להסביר משהו. יש לפעמים טריקים. אבי בא וטוען, שמע, יוני, אתה הפקדתי אצלך חיטה. ואני נשבע לך, אבי, לא הפקדת אצלי חיטה. ברור שמה? ששיקרתי. נכון? אין שאלה. אבל אם אבי בא ואומר, יוני, אני הפקדתי לך חיטה. אומר, נשבע לך, שום חיטים. אולי פה לא שיקרתי, כי מה אמרתי? חיטים. אולי חיטה כן. כלומר, אם אתה בא ותובע אותי, יוני, הפקדתי, בוא, חיטה זה קשה. הפקדתי אצלך רולקס. נשבע לך, שום רולקסים. אולי רולקסים לא, אבל רולקס כן, אז אולי היא לא שבועת שקר. אומרת הגמרא, היא כן. זה מה שהתכוון שם רבי מאיר. הוא לא התכוון שם עם וו בלי וו, כי עם וו בלי וו כבר למדנו, אומרת הגמרא. אמר רב אחא ברי דרב איכא, אפילו חיטה בכלל חיטין ושעורה בכלל שעורים, וכוסמת בכלל כוסמין, זה עדיין מוגדר שבועת שקר. לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, היו פה שאלות, ראיתי מרונן? כן, רונן? אסוציאציה. אסוציאציה זה טוב. אמרתי רבי הרב נסקל בגמרא. כן, מה? בראשון לציון סיימו לבנות עכשיו בעיר הקודש, עיר הקודש של ראשון לציון? בישיבה, ארון קודש, הכי גדול בעולם, מכסף. 120 מטר רבוע, הכל מכסף טהור, זהב טהור, יהלומים מאוד. האמת, מה שאומר פה רונן זה מעניין. אני בשיעור אומר שטויות, תמיד, זה חלק מהשיעור. למה אמרתי ראשון לציון? איך אני אומר כל מיני, לא יודע, גם אני קראתי כתבה לא מזמן, כנראה שלכן, שבראשון לציון בנו את הארון קודש כנראה הכי גדול בעולם, או החתיכת כסף הכי גדולה בעולם, ככה הגדירו, מאוד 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 מפואר. קראתי זה ממש בסוף שבוע את הכתבה, אז כנראה שגם לכן, בתת מודע שלי הזכרתי את ראשון לציון. אם רבי היה מכניס את זה בטוח. טוב, ממשיכים הלאה בזריזות, מתחיל להיות מאוחר. אומרת הגמרא, דבר שכבר ראינו, אז גם פה אני ברשותכם אני אקצר, אבל אני קודם כל רוצה להגיד מה קרה פה. הגמרא באה ואומרת, אבי, הוא תובע אותי, על שהוא הפקיד אצלי, אבי, מה אתה טוען? עגבניות, שווארמה ואבוקדו. עם ובלי בסדר, כבר הסברנו, מחולק, בסדר, לפי כל השיטות. שנאכל מחולק,
ואם אני נשבע לך אבי שאין לך בידי עגבניות ושווארמה ואבוקדו, לפי השיטות אני חייב כמה קורבנות? כמה? 3. למה 3? כי מה אמרנו? עגבניות, שווארמה ואבוקדו. רגע, אבל גם התחלתי במשפט שבועה שאין לך בידי, ואז פירטתי על המשפט הכללי, על הכותרת, אני גם חייב, ואז יהיה 4 שבועות? מחלוקת. מחלוקת. עוד פעם, זה נשמע מוזר. אם אבי תובע אותי 3 דברים, ואני אומר לו, נשבע לך שאין לך בידי, אם הייתי עוצר פה, כבר הייתי חייב. אז אמרתי שבועה שאין לך בידי, וגם פירטתי עגבניות, שווארמה, אבוקדו. אז בעצם, הרי אם הייתי יוצר שבועה שאין לך בידי, כבר הייתי חייב קורבן. הנה, כבר קורבן אחד. ואני גם אומר, עגבניות, שווארמה ואבוקדו, אז לכאורה זה לא 3, זה עם הכולל בדיוק, יפה מאוד, יפה. זה לא 3 קורבנות, זה יהיה כמה? 4, אבל זו מחלוקת. כי יש שיטה שאומרת ששבועה שאין לך בידי, זה בעצם העטיפה לפרטים, נכון? ואז יהיה רק 3 קורבנות ולא 4. זה יהיה הנושא הבא שלנו עד סוף הפרק. אומרת הגמרא... לא, אז הסברנו. רגע, הערה טובה, אז הסברנו. לא, הסברנו. יש מחלוקת רבי מאיר, רבי יהודה, כל מה שאמרנו, האם כשאני מפרט זה הופך לכמה שבועות? כבר ראינו. אנחנו לפי השיטה שכשמפרטים זה כמה שבועות. אז זה כבר אנחנו... למה? ראינו מקודם. עם וו, בלי וו, זה ראינו. אחרי שאמרנו שכשאדם מפרט זה כמה שבועות, אבל היה גם את ההתחלה של הדברים שלו. כן. למה כשאני לא אגיד שאני אמרתי שבועה, זה נקרא כי פירטתי. חייב בקורבן אחד, וזה כולל את כולם. כי גם פירטתי. זה בדיוק מה שאמרנו. כי גם פירטתי, אי אפשר להתעלם מזה. אומרת הגמרא, אבל לפני שאנחנו מגיעים לזה, מוסיפה הגמרא... אבל אם הוא... זה גומר בסוף עם השבועה. אז זה בסוף, זו שיטה שלישית שראינו שדיברנו עליה מאוד בקצרה. אם אני אומר שבועה שאני לא חייב לך כך וכך וכך שבועה, יש שיטה שאני חייב על כל אחת ואחת. בואו, זה היה, זה לא עכשיו. הגמרא אבל באה ואומרת, רגע מוריי ורבותיי, כשאבי תובע אותי רולקס, אני לא מבין בזה, משה, רולקס עולה שווה יותר מפרוטה? כן, שווה איזה הרבה פרוטות. אז יותר מפרוטה. אם אבי הפקיד אצלי שקד מרק אחד כזה, קובייה אחת, צהובה, כן? זה שווה פחות מפרוטה. ואני נשבע על זה לשקר, יש קורבן? לא. הקורבן צריך להיות מינימום על פרוטה. מה קורה אם אבי הפקיד אצלי שקד מרק, ועוד משהו ועוד שביחד שלהם, מה יש? פרוטה. אבל כל אחד בנפרד, אין לו פרוטה. אז אני, והם לא מאותו מין, או כן מאותו מין, זה לא משנה. זה לא משנה לפי הגמרא. מה הדין? מצטרף או לא מצטרף? אמר רבי יוחנן, פרוטה מכולה מצטרפת. רגע. אם אני אומר אבי נשבע לך שאני לא חייב לך כלום, שהגדרנו את זה כשבועה אחת, אז אני יכול להגיד שפרוטה אחת מצטרפת. אבל אם אני, מוריי ורבותיי, חייב לך אבי כמספר השבועות, כלומר כל שבועה היא חיה בפני עצמה. אי אפשר להגיד שפרוטה מצטרפת, אלא אם כן, הכותרת שלי היא כללית, כמו שאמרנו. כשאתה בא ותובע אותי 3 דברים, ואני אומר, אבי, שבועה שאין לך בידי, זה וזה, אני לא חייב רק 3 שבועות. כמה אני חייב? 4. אם אני חייב 4, כי השבועה הראשונה היא כללית, אז גם, מוריי ורבותיי, אם כל אחד מהפרטים הוא פחות משווה פרוטה, במצטרף יש לי את השבועה שכוללת, אני עדיין אהיה חייב קורבן. אומרת הגמרא, פליגי ורב אחא ורבין, אחד אמר הפרט מחייב, הכלל לא מחייב, ואחד אמר הכלל אינם מחייב. זה בדיוק מה שהסברתי, שכשאני רוצה לקחת את מספר הפרטים ולחבר אותם יחד לפרוטה, זה בתנאי או שאמרתי אבי שבועה שאני לא חייב לך כלום, שחיברתי את הכל, או שהשבועה שאין לך בידי היא כשעצמה שבועה בפני עצמה. אומרת הגמרא, ועתני רבי חייא, כשאדם, תובעים אותי 5 אנשים, למדנו בברייתא או במשנה, זה ברייתא על המשנה, וכל אחד תובע אותי חיטים, שעורים וכוסמין, ואני נשבע לכל אחד בנפרד. כמה קורבנות אני מביא? 15. למה 15? 5 אנשים, כל אחד תובע אותי 3 דברים, ולכל אחד עניתי בנפרד. אז זה 15 קורבנות. 15 קורבנות זה הרבה. למה 15? כמה צריך להיות? 20. כי אמרנו שכשאני אומר שבועה שאין לך בידי, ו1, 2, 3, כמה קורבנות אני חייב? 4. אז כמה זה 5 כפול 4? זה 20, אומרת הגמרא. ואם איתה 20 הווה,
האיתנא דפרטיקה חשיב דכללי לא כחשיב. התנא לא דיבר על השבועה הכללית. והתני רבי חייא הרי כאן 20 חטאות. לא, היה פיקדון תשומת יד גזל ואבדה, שטבעו אותי 5 אנשים, כל אחד תבע אותי 4 דברים. אז באמת 5 כפול 4 זה באמת 20. אומרת הגמרא, וואו, חייבים להזדרז, למרות שכבר מאוחר. בא מיני רבא מרב נחמן, היו 5 תובעים אותו. משה, שאלת מקודם, יש הבדל 5 או בן אדם אחד? היו 5 תובעים אותו, ואמרו לו, תן לנו פיקדון תשומת יד גזל אבדה שיש לנו בידך. וואו וואו. ואמר לאחד מהם, שבועה שאין לך בידי פיקדון תשומת יד גזל ואבדה. לאחד פירטתי, לאחרים כבר עשיתי העתק הדבק. גם לא לך ולא לך ולא לך ולא לך. כלומר, לראשון פירטתי בדיוק, לאחרים לא. כמה קורבנות יהיה פה? אומרת הגמרא. מהו? החדה מחייב, עברנו עמוד, או דילמה, כל חדה וחדה מחייב. כמה קורבנות יהיו פה? אומרת הגמרא תשמע, דתני רבי חייא, הרי כאן 20 חטאות. איך ידמי? אם פירטתי, תובעים אותי 3, 5, 4 אנשים, לכל אחד פירטתי הכל. אני אדם מסודר. תשמע, לך אני לא חייב לא אבוקדו, לא שווארמה, לא לימון. גם לך אני לא חייב לא אבוקדו. לא, ברור שאני חייב שבועה פה על כל אחד. ובכל אופן, אם רבי חייא בא ואמר את זה, כנראה שהסיפור הוא אחר. אני לך אמרתי, לא חייב לא אבוקדו, לא שווארמה, לא לימון, וגם לא לך, וגם לא לך, וגם לא לך. ועדיין אני חייב 3 או 4 כפול מספר האנשים. כלומר, גם אם לאחרים כבר לא פירטתי, עדיין אני חייב לפי הפירוט שפירטתי לראשון. רבי חייא מעניין נטל להשמועינן, אלא לאו דלא פריש, ושמע מן הפרט האב. והנושא האחרון, לפני שעוברים לפרק הבא, נעשה אותו... סליחה, זה אותו אבוקדו? זה אותו אבוקדו לא, לא, ל5 לא, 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 זה אנשים? לא אותו אחד. כל אחד תובע אותי בנפרד. טוב, אז זה בסדר. אוקיי. כן, כל אחד תובע אותי, ברור. רפאל, אי אפשר שאדם יהיה לו מה שנקרא אבוקדו אחד בבית. זה לא עובד ככה. אפילו בבית המקדש, קורבנות תמיד היה להם בארסנל ליתר ביטחון. אז אבוקדו? טוב, מורה ורבותיי, רק על חלק האחרון של המשנה, וחייבים להמשיך הלאה בזריזות. החלק האחרון, מי שזוכר, דיברנו על אונס. אדם, ראובן, בא ותובע את שמעון, אנסת את ביתי. אוקיי, בסדר. ואם באמת הוא אנס, מה הוא צריך לשלם? קנס. איזה קנס? קנס של אונס, 50 או 100, לא משנה כרגע, מוציא שם רע, אונס, צריך לשלם משהו. אנחנו אמרנו שאדם שנשבע על קנס, זה לא שבועת הפיקדון. נכון? רק על ממון, לקנסות לא. רגע. אבל כשאדם אנס, יש לו גם קנס. יש לו גם חיוב ממוני. היא הצטערה, הבחורה, היא נפגמה, כאב לה, היא צריכה רופא, הוא צריך לשלם לה גם את הדברים האחרים שהם כבר ממון, הם כבר לא קנס. נו, אז כשאני נשבע, לא אני, חס וחלילה, כששימון נשבע, לא אנסתי את הבת שלך. נכון שהוא נשבע פה גם על הקנס, אבל יש פה גם חיובים ממוניים שהם לא קנס. אז למה שלא יהיה קורבן? אומרת הגמרא, אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, מה איתמא דרבי שמעון שאין קורבן? הואיל ועיקר קנס הוא תובע. נכון שהוא תובע פה גם נושאים ממוניים. כלומר, מה בעצם כתוב כאן? שאם אני תובע בן אדם על 2 דברים, גם על קנס וגם על ממון, והתביעה העיקרית היא על הקנס, והוא נשבע לשקר, אין קורבן. כי על קנס, כמו שאמרנו, אין קורבן, אז קנס עם ממון גם אין קורבן. מביאה הגמרא משל, אמר רבא משל דרבי שמעון למה הדבר דומה? לאדם שאמר לחברו, תן לי חיטים שעורים וכוסמין שיש לי בידך. אמר לו, שבועה שאין לך בידי חיטין, והשתכח באמת דחיטים אין. כלומר, על מה שהוא נשבע באמת לא היה. אבל את הדברים האחרים שהוא לא נשבע, כן היה אצלו בבית. ברור שהוא לא מביא קורבן. כי השבועה לא הייתה שבועת שקר. אבי, אם אתה תובע אותי, אבוקדו, לימון ועגבניה. ואני אומר, תשמע, אבוקדו אין. ובאמת אבוקדו אין, אני מביא קורבן? לא. אותו דבר פה. מכיוון שהשבועת שקר שלי הייתה על הקנס, ובאמת על קנס אין קורבן, אני לא מביא קורבן. רגע, אבל פה נשבעתי גם על הדברים האחרים, כיוון נשבעתי שלא אנסתי בכלל. זה גם על שאר הדברים. אומר, דחישתה באחיתים הקושתם כמשתבע, אמת הוא נשבע. אמר לאביי, מי דמי? אתם בחיתים ככפר, בשעורים וכוסמים לא ככפר לי. אחא, בכולה מילתא, בכל הדבר הוא ככפר לי. הלא דמי, אלא אומר לחברו, תן לי חיתים שעורים וכוסמים שיש לי בידך, שבועה שאין לך בידי כלל. והשתכח דחיתים מודלת לעשורים וכוסמים איתלה דמחייב. אם אבי תובע אותי, וזה כמו ששאל רפאל, וזה יוביל אותנו לפרק הבא, אבי אתה תובע אותי 3 דברים, ואני מה שנקרא, נשבע לך שאני לא חייב לך לא חיתים, לא שעורים, לא כוסמין. מתברר שבאמת חיתים אני לא חייב לך, אבל 2 הדברים האחרים, נשבעתי לשקר. מה הדין? מביא קורבן, גם פה. אדם נשבע
שניים במקרה הזה, כן. אם אני נשבע, לא אני, ראובן נשבע, לא אנסתי את הבת שלך. אז נכון שעל הקנס הוא לא מביא קורבן, אבל על החיובים האחרים שיביא, למה רבי... לא יודע. אומר אלא כי את הרבין אמר רבי יוחנן לדברי רבי שמעון קנס הוא תובע ולא בושת ופגם. לדברי חכמים אף בושת ופגם הוא תובע. כשאדם תובע על אונס, החיוב העיקרי שם זה הקנס. ולכן כשהוא בא ואומר אנסת את הבת שלי, נכון שיש שם עוד חיובים, זה זניח. כלומר זה לא התביעה. נכון שבסוף זה גם חיוב, אבל התביעה העיקרית היא הקנס. ולכן אם אני נשבע לשקר, נשבעתי על קנס, אין על זה קורבן. במאי כמפליגי, אמר רב פאפה, מה בעצם העומק של הדברים? רונן, אתה בתור עורך דין, אתה יודע שהרבה פעמים יש שאלה, אתה יכול לתבוע משהו מסוים, אבל הסיכוי לקבל אותו, משהו הרבה, הוא לא כל כך, אתה לפעמים אומר ללקוח שלך תקשיב, או לפעמים זה גם בהגנה, זה יותר מצוי, עדיף לך להתפשר על פחות, אבל הסיכויים שלך לנצח הם סיכויים יותר טובים, נכון? זה מה שקורה פה. כשאני בא ותובע מישהו על אונס, הכסף הגדול זה הקנס. אבל הסיכוי לקבל את זה הוא קטן יותר, למה? כי מודה בקנס פטור. יש סיכוי שירוס לבית הדין, יודע מהר לפני שבאים עדים והוא ייפטר. אז השאלה היא מצד אחד, האם אני מעדיף לקחת סיכון, אבל להרוויח את הכסף הגדול, או לתבוע ישר את הכסף הקטן, ויש לי ערובה יותר גדולה שפה אני אנצח במשפט. ומאי כמפליגי אמר רב פאפה, רבי שמעון סבר, לא שביק איניש מידי דקיץ, דבר קצוב, ותמה מידי דלא קיץ, כמה היא נפגעה, כמה היא לא נפגעה, זה שאלות שהרופא מחליט, אבל הקנס של האונס הוא תמיד אותו מחיר, קל להתמודד איתו. רבנן סברי לא שווה כמידי דכי מודה בי, לא מפתר, בדיוק, אבל ותבע מידי דכי מודה במפתר. מצד שני הקנס הוא חלש יותר כמו שהזכרתי, כי מודה בקנס פטור. אז יש פה דילמה, מה אדם בעיקר תובע. בזריזות רבה אנחנו עוברים לפרק הבא, אדרן הלך פרק שבועת הפיקדון, אדרן הלך פרק שבועת הפיקדון, אדרן הלך פרק שבועת הפיקדון. ומורה ורבותיי, אנחנו נלמד עכשיו את המשנה. מכיוון שכמו כל הפרקים האחרונים ראינו, המשנה היא ארוכה, אבל אחרי זה הגמרא מפרטת מה שצריך, אז לכן גם עכשיו, את המשנה אנחנו נלמד מאוד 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 מהר. לא לדאוג. כל חלק במשנה שצריך ביור, הגמרא תסביר. זה אתם תראו. לכן את המשנה אנחנו הולכים לראות מהר. טוב, אז דיברנו על שבועת ביטוי. מי זוכר מה זה היה בשבועת ביטוי? אני אוכל אבוקדו, לא אוכל אבוקדו, אני ארקוד, לא ארקוד. פעולות שאני עושה, לא עושה, אשן, לא אשן. דיברנו על שבועת שווא, שקר, זה ברווז, זה לא ברווז, דיברנו על שבועת העדות, דיברנו על שבועת הפיקדון, הגיע הזמן לדבר על שבועה חדשה, מזל טוב, שבועת הדיינים. מה זה שבועת הדיינים? מודה במקצת, אנחנו מכירים את זה. מי שמכיר, אני אזכיר. אם אני בא ותובע את אבי על 1,000 שקלים, אבי אומר, לא מכיר אותך, לא יודע מי אתה, תעוף לי מהפנים. או במילים יותר יפות, כופר בכל, מהתורה אין שבועה על זה. אתה לא צריך להביא ראיות, אני צריך להביא ראיות, לא אתה. אבל באה התורה ומחדשת, שאם אבי אדם ישר, במקום להגיד לי, הוא יודע שאני דין, במקום להגיד לי, אין, אתה לא, הוא צדיק. נכון יוני, אני חייב לך, אבל לא 1,000, אלא 500. מה אומרת לו התורה? מה שאתה מודה תשלם, ואת השאר תשבע מדאורייתא. שבועת מודה במקצת. מאיפה לומדים את זה, מי זוכר? כתוב בתורה, אשר יאמר כי הוא זה. קומסי קומסה, במילים אחרות. כי הוא זה. משהו באמצע. זה שבועת מודה במקצת. מה הפרטים שלה? אומרת המשנה, שבועת הדיינים, שבועת מודה במקצת. קודם כל, יש מינימום. הטענה, אני תובע אותך על מינימום 2 כסף, 2 מעות כסף, וההודעה מינימום שווה פרוטה. אם למשל אני תובע את אבי על פחות מ2 כסף, אין מודה במקצת. אם אני תובע אותך על 1,000,000 שקלים, אתה מודה לי על חצי פרוטה, אין מודה במקצת. מודה במקצת, הטענה צריכה להיות מינימום על 2 מעות כסף, וההודעה מינימום על פרוטה. עוד דבר, חשוב מאוד שנראה הרבה דוגמאות על זה, אם אין ההודעה ממין הטענה פטור. דוגמה קלאסית, אני תובע את אבי, אתה חייב לי רולקס. שזה רולקס, כמה שווה רולקס? הרבה כסף. אבי אומר, לא חייב לך רולקס, חייב לך 4 עגבניות. הוא מודה במקצת, כי רולקס שווה $10,000, 4 עגבניות שוות 10 שקלים. הוא לא מודה במקצת, למה לא? הוא צריך להודות לי ממין הטענה. 1,000 שקלים, 500 שקלים. 2 רולקסים, רולקס אחד. 4 עגבניות, 2 עגבניות. אבל טענו רולקס והודה לו בעגבניות, זה לא ממין הטענה. ולכן בכזה מצב אין מודה במקצת. יש דברים שעל הגבול.
לא ברור. תבעתי את אבי $100, הוא הודה לי 200 שקל. זה נחשב מודה במקצת, מצד אחד זה כסף, מצד שני זה מטבע. איך מסתכלים על זה? אוי, זו שאלה יפה, נכון? תנחשו מי יעסוק בזה? הפרק שלנו. אם אין הודעה ממין הטענה פטור. כיצד? שתי כסף, כסף הכוונה פה לא מאני, אלא סילבר. הכוונה היא מעות שעשויות מכסף. והוא אומר, אין לך אלא פרוטה של נחושת. אז עוד פעם, הוויכוח בינינו הוא על כסף, על מאני, אבל גם על מה? ממה הוא עשוי? מסילבר, מגולד או מנחושת, שאני לא יודע כרגע איך אומרים את זה. פטור, שתי כסף פרוטה יש לי בידך, אין לך בידי אלא פרוטה אחת, חייב. למה? בגלל שפה זה כבר 100 שקל מול 50 שקל. 100 זה מנה, 100 דינר יש לי בידך, אין לך בידי כלום, פטור. מנה לי בידך, אין לך בידי ל50 דינר, שזה חצי, חייב, זה קלאסיקה. עוד דוגמה, מה קורה כאשר אני תובע בן אדם ואומר, תקשיב, אבא שלך המנוח, עליו השלום, מנוחתו עדן, חייב לי $100,000. והוא בא ועונה לי, מנה לאבא בידך, והוא עונה לי, אין לך בידי ל50 דינר, הוא פטור, אין מודה במקצת. למה? נראה בגמרא, קוראים לזה מפני שהוא כמשיב אבדה. מה זה? מי זה? איך זה? בעזרת השם, בגמרא לא עכשיו, אין זמן לזה כרגע. הלאה, מנה לי בידך ואמר לו, הן, נכון. למחר אמר לו, תנאו לי, נתתיו לך, שילמתי לך כבר, פטור. אבל אם אני אומר לו, אני לא חייב לך בכלל, אבל אתמול הודעת לי שאתה חייב לי. לכן יהיה חייב, כל זה נראה בגמרא. עוד דוגמה, מנה לי בידך, אבל שימו לב, אני בא ואומר, משה, אני מודה שאני חייב לך. ואז מה שאומר בפני עדים, תקשיב יוני, שלא תגיד איך זה שילמת לי. אני מצהיר פה, אני מוכן לקבל ממך את הכסף רק מול עדים. למחרת אתה בא ואומר, יוני, איפה הכסף? אני אומר, משה, אתמול פגשתי אותך בתפילה, הבאתי לך. איפה העדים? בדרך כלל אני יכול להחזיר בלי עדים אם אין לך שטר. אבל פה בגלל שדרשת עדים, ויש עדים שראו את זה, שדרשת עדים, אני חייב להביא עדים. זהו, כבר נתתיו לך? לא, מפני שצריך לתנוע בפני שני עדים. עוד דוגמה. ליטרה, ליטרה זה משקל, כמו ליטר שזה נפח, אבל זה סוג של משקל. ליטרה זהב יש לי בידך, וואו, ליטרה זהב זה כנראה הרבה. אין לך בידי אלא ליטרה כסף, פטור, למה? אמרתי, תובע את אבי רולקס, ומה הוא מודה לי בעגבניות. זה לא מודה במקצת. אני תובע אותך זהב, אתה מודה לי מה? בכסף. זה לא מודה במקצת, ככה טוענת הגמרא. פה כאילו 100 שקל או אגורה. אבל זה לא, זה מה שאתה יודע. דינר זהב יש לי בידך ואין לך בידי לדינר כסף, או תריסית פדיון וכן פרוטה, חייב, יפה רונן, כשהכל מין מטבע. אם הטענה היא על דולר והודיתי לך ביורו או בשקל, זה כן מודה במקצת, יפה. אבל אם השאלה היא על חומר גלם והוא שונה, זה לא. אתה צודק, ובכל אופן, קור תבואה יש לי בידך. שימו לב, מה זה תבואה? עדשים שחורות, זה תבואה רונן? זה ירק? זה קטנית, וזה בדיוק מה שכתוב כאן. קטנית זה סוג של ירק, זה לא סוג של תבואה. זה בהגדרה בעברית. למה זה חשוב? קודם כל הברכה, עזבו כרגע את הברכה. גם בפסח. חוץ מזה, למה זה חשוב? בשביל מודה במקצת. אבי, אני תובע אותך, קור תבואה יש לי בידך. אבי אומר, לא, יש לך רק חצי, אלא לתך, פטור, לתך קטנית, פטור. כי טענתי לך מה? תבואה, אתה מודה לי בחומר אחר, בקטנית, קטנית זה לא סוג של תבואה. אבל אם אני אומר, אבי, אתה חייב לי קור פירות, יש לי בידך. אתה עונה לי, לא, אלא לתך קטנית, שקטנית זה סוג של ירק או של פרי, זה מודה במקצת. והדוגמה הכי קלאסית, הכי מפורסמת, בטח שמעתם עליה, טענו חיטים והודה לו בשעורים, שזה ממש משהו אחר, פטור. רבן גמליאל מחייב, הוא מחייב על הכל, נראה זה בגמרא, הוא אומר, לא צריך שהטענה תהיה ממין התביעה, נדבר על זה בגמרא. עוד דוגמה מעניינת, אני תובע את אבי שהוא חייב לי קדים עם שמן, אז תבעתי אותך גם קדים וגם שמן, ומה אתה מודה לי? שאתה חייב לי רק שמן בלי קדים, או רק קדים בלי שמן, זה מודה במקצת? אומר, הודה לו בקנקנים, אדמון אומר, הואיל והודה לו מקצת ממין הטענה, היא שווה. חכמים אומרים, האדמון וחכמים האלה, מי שמוכר, זה מסוף מסכת כתובות, בפרק האחרון. חכמים אומרים, אין ההודעה ממין הטענה, אמר רבן גמליאל, רואה אני את דברי האדמון, נצטרך גם על זה לדבר. טענו כלים וקרקעות, והודה לו בכלים וכפר בקרקעות, אין מודה במקצת על קרקע. אני אסביר. אני תובע את אבי דונם שהוא חייב לי, הוא הודה לי על חצי דונם, אין שבועת מודה במקצת. למה? גזירת הכתוב, נלמד את זה. זה גזירת הכתוב שאין שבועת מודה במקצת בקרקע. לעומת זאת, אני תובע את אבי על 100 שקלים וקרקע.
והוא מודה לי על 50 שקלים. אז אתה חייב שבועת מודה במקצת על מטלטלין, מגלגלים על זה גם את הקרקע. זאת אומרת, מודה במקצת רק על קרקע אין. אם אני חייב על המטלטלין, יש גם על הקרקע. במקצת כלים חייב שהנכסים שאין להם אחריות, זוקקים את הנכסים שיש להם אחריות להישבע עליהם. והדבר האחרון במשנה, שכמובן לא נדבר עליו בכלל היום, אין נשבעים על טענת חירש שטוי וקטן, ואין משביעים את הקטן, אבל נשבעים לקטן ולהקדש. זה בעזרת השם יהיה רק בעזרת השם בהמשך. כבר מאוחר, אני אעצור כאן, למרות שאנחנו לא סיימנו את הדף. הדף היה קצת ארוך, מחר יום שני. זה גם דף ארוך, לא יודע אם נסיים, אבל אני אומר מראש, מחר אני אעשה קצת יותר מהר, קצת התעכבתי, רציתי להסביר את הנושאים. מחר בעזרת השם יהיה קצת יותר מהר, ונראה זה מחר. דף נחמד. רבי חנניה בן הקשיא אומר, כן, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. רוח אדוני תניחנו בגן עדן, הוא וכל בני ישראל שוכבים עמו וחלם הסליחות, וכן יהי רצון לפיכך הרבה להם וגם נפש תורה ומצוות, שנאמר עד עיני חתימת ספרי בני תורה ביעדים.